חברים יקרים שלי, בעוד שבוע כולנו נשב סביב שולחן הסדר וניתן מהמטעמים שאמא הכינה, ונקרא את ההגדה ונשיר את המזמורים, ויבוא בטח הדוד הזה שבא כל שנה ומספר את הבדיחה הזאת של למה אוכלים ביצים במי מלח? אבל יש לנו אח, חייל, שמילא את תפקידו, ובאמת קיים את מה שנאמר בהגדה של להיות בן חורין, בן חורין בארצו. והוא מואשם על הריגה, והוא יישב בבית סוהר, בזמן שהמשפחה שלו תעשה את ליל הסדר. ואמא שלו טרחה לליל הסדר, והלכה ועשתה קניות וקנתה את הדברים שהוא הכי אוהב לאכול, ואבא שלו גם עזר בהתרוצצויות, ואחותו תשב בסדר, ותרצה לראות את אח שלה. ובכל חנוק מדמעות היא תגיד לאמא שלה, אמא אני לא רעבה. וכל הטרחה הלכה לפח, וכל המשפחתיות של החג הזה הלכה לפח. אז אני מבקש מכם, מהאנשים השפויים שנשארו במדינה הזאת, תשתפו את הסרטון הזה. אולי הוא יגיע לעיניים של בן אדם שיכול לעזור. אני אישית מבחינתי לא מרגיש בן חורין בחג הזה.